מה המסר שאת יכולה להעביר לבנות האלה? אני בכלל חושבת שהמסר צריך לעבור לא רק לאנשים שמאבדים עם האבא, גם ההתמודדות עם האבא חולים, או עם משהו שקורה רע בחיים, או עם משהו... עברתי לא מעט דברים. והדבר היחידי... התמודדות של מוות, אני מתכוון, זו השאלה. לא שהמוות, יש עוד הרבה נקודות קשות בדרך למוות. לא בשביל זה, אני אומרת אמא שלי לימדה אותי מכל דבר רע להוציא את הטוב. גם אם עכשיו זה היום הכי נורא בחיי, וראיתי עכשיו את משהו קטן נוצץ, אני אזכור את הדבר הנוצץ. ככה כל הדרך, ככה אוספים רק דברים טובים. והשמחה, כמו שאתה תמיד אומר, מנצחת הכל. אני על דברים עצובים מדברת עם חיוך. חיוך הזה לפעמים הוא לא אמיתי, אבל זה הכוח שלי. זה הכוח שלי לא מול אנשים, מול עצמי. להרים את הראש ולחייך ולשמח אנשים ולאהוב אנשים ולחבק אנשים. זה הכוח שלי, אני מוצאת בזה את הכוחות. כשאני במקומות הכי עצובים והכי קשים שלי, כשבכיתי, הפסקתי לבכות כשמישהו אחר לידי בכה וחיבקתי אותו. פשוט שכל אחד יחפש את האור בתוכו, את הכוח בתוכו, לשמח אנשים, לאהוב אנשים. הנתינה הזאת העצמית לפעמים מחזקת יותר מכל דבר אחר בעולם. ולהעריך כל דבר קטן, להעריך דבר כזה, ליהנות מכל שנייה. גם אם זה סיוט מתמשך, גם אם זה צבא, גם אם זה לא יודעת מה, תמיד להסתכל על אמא ולהגיד תודה על מה שיש, כי יכול להיות שמחר זה כבר לא יהיה. זהו, שמחה, מפתח לכולם. תודה לשי מיקה. ערב טוב לברק אדרי.